הקישור השאלה כולה נמצא למטה, מתחת לסרטון. בואו נראה, משולש ה-ABC חסום במעגל, המטר B חותך את הצלע AC בנקודה D, טוב זה תיאור של הסרטוט, המשכי המטרים AE ו-BC נפגשים בנקודה F, כמתואר בציור. עכשיו מתחילים הנתונים האמיתיים בעצם, זווית ABE, הנה היא, זווית ABE זו, נקרא לה B1, שווה לזווית EBC, זווית הזאת, B2. ששווה לזווית AFB זו, F. אז בואו נקרא לכולם אלפא, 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 אלפא. EF שווה 16, EF זה 16, ו-AF כל זה שווה 25 סנטימטר. הוכח משולש BAE, BAE, המשולש הזה, בואו נסמן אותו, BAE, זה. דומה למשולש, איזה? FAB. FAB. טוב, צריך להסתכל על זה ולהסתכל על זה בזהירות. בואו נעשה סדר בדברים כרגע. אם כל זה 25 ו-EF זה 16, אז הקטע AE זה 25 פחות 16, כלומר 9. הקטע זה 9, כן? 9 ועוד 16 זה בדיוק 25. אז כל זה 25 וזה 9 ו-16. טוב, בואו נראה את המשולשים המדוברים, אבל לפני זה בואו נתנייד רגע. תראו רגע, אני נמצא במשולש BEF. BEF. שימו לב, מתרכז במשולש BEF. קודם כל אני רואה שיש לו פה זווית אלפא ופה זווית אלפא. מה זה אומר? שזה משולש שווה שוקיים. שווה שוקיים, אי אפשר לפספס את זה, שיש פה אלפא ואלפא זה משולש שווה שוקיים, כלומר BE שווה ל-EF. BE שווה ל-EF אם במשולש יש שתי זוויות שוות, אז המשולש שווה שוקיים. BE שווה ל-EF, אז BE גם 16. נרשום את זה בעדינות פה שלא נתבלבל. אבל בואו נמשיך. יש לנו כלל עבודה. ברגע שאני נמצא במשולש ויש לי שתי זוויות, אז מיד להשלים את השלישית. השלישית תהיה 180 פחות אלפא, פחות אלפא זה 180 פחות 2 אלפא. מי זו השלישית זו? 180 פחות 2 אלפא. אני במשולש BEF. עושה סכום זוויות במשולש BEF. אוקיי, אם אני כבר נמצא פה, זווית E1 היא 180 מינוס 2 אלפא. זו 180 מינוס 2 אלפא. זו הצמודה לה, היא צריכה להשלים ל-180 מעלות. זו. אתם רואים? זו וזו. זוויות צמודות, משלימות ל-180 מעלות. אז אם זו 180 מינוס 2 אלפא זו, אז זו שצמודה לה צריכה להשלים אותה ל-180. כמה היא צריכה להיות כדי להשלים ל-180? צריכה להיות 2 אלפא. כי 180 מינוס 2 אלפא ועוד 2 אלפא זה 180. הנה, זו תהיה 2 אלפא. אוקיי, אני חושב שצורך העניין של ה... פה גם את הזווית הזו אני אשלים, אבל לא נכנס לזה כרגע. לא נכנס לזה כרגע, גם את זווית A אני יכול להשלים. יש לי פה אלפא, אלפא זה 2 אלפא ופה אלפא, אז זווית A כולה אני יכול להשלים אותה. אבל בואו ניגש חזרה למה ביקשו מאיתנו בשאלה. צריך להוכיח שמשולש BAE דומה למשולש FAB. FAB. אז דבר ראשון תמיד נבדוק, ב-99% מהמקרים זה משפט זווית זווית. בואו נסתכל, אני מסתכל למשולש ABE, אני רואה שיש לי פה שתי זוויות, ABE. אתם רואים? אלפא, זווית B1 שווה אלפא. ואני רואה שיש לי פה זווית E, זווית E2, E שווה 2 אלפא. זווית E2 שווה 2 אלפא. כלומר, למשולש ABE יש שתי זוויות, אלפא ו-2 אלפא. בואו נסתכל למשולש השני שמחפשים, FAB. FAB. גם הוא יש לו זווית אחת אלפא, ויש לו עוד זווית, 2 אלפא, זווית B, 2 אלפא. כן? אלפא ועוד אלפא. אז אם לזה יש 2 אלפא ואלפא, ולקטן גם יש זווית 2 אלפא ואלפא, אז הם משולשים דומים לפי משפט זווית זווית. אבל בואו נרשום איזה זוויות שוות. הזוויות ששוות זה זווית B. זווית B במשולש הגדול, במשולש ABF, שווה לזווית AEB. שווה לזווית AEB במשולש הקטן, וכל אחד מהם שווה ל-2 אלפא. כמו כן, במשולש הגדול, FAB, יש לנו את זווית F שהיא אלפא והיא שווה לזווית זו. B1 במשולש הקטן. והם שווה לאלפא. אז המשולשים דומים על סמך משפט זווית זווית. כלל עבודה, ברגע שזיהינו שני משולשים דומים,
לא להוכיח ולעבור הלאה לסעיף הבא, אלא בואו נרשום את הצלעות המתאימות. מה זאת אומרת? תסתכלו. BA חלקי, היא מתאימה למי? ל-FA. FA. אז אני רושם BA חלקי FA, שווה, הצלע הבאה זה AE, שווה ל-AE, חלקי, אתם רואים, AE הולכת עם AB. אני עושה התאמה בין הצלעות, אני בא מהמשולש הזה למשולש הזה. והצלע הבאה זה BE, מתאימה ל-FB. תמיד אני עושה את זה. כל פעם שאני רואה משולשים דומים, אני עושה את הדבר הזה. בשלב הבא שאני עושה, עוד לא ביקשו ממני כלום, רק ביקשו שהמשולשים דומים, אני עושה את זה אוטומטית. בשלב הבא אני רושם מספרים. BA, יש לי את BA, אין לי. BA, אז אני ארשום אותו. רגע. FA, יש לי את FA, FA כן, זה 25, FA זה 25. שווה AE, AE יש לי, זה 9. כלל עבודה, חלקי AB, AB זה BA, זה אותו דבר, אני ארשום BA. בסדר? אתם רואים? פה יש BA ופה AB, זה אותו דבר. שווה למה? BE, BE יש לי, זה 16, זוכרים קודם? הנה, BE תסתכלו, אמרנו זה משולש. שווה שוקיים, אז BE שווה ל-EF. אז זה גם שווה 16. אז BE זה 16, FB, חלקי FB, FB לא ידוע. ראיתם? עשיתי הצוות, עכשיו אני מגש לשאלה הבאה. מצא את האורך AB. אני אסתכל פה למה שרשמתי, ליחסים שרשמתי, ואני אראה איפה AB מופיע. הנה מופיע פה, ופה. AB, AB. שווה, אז בואו ניקח את זה לצד רגע, BA, שזה AB בעצם, 25, שווה 9 חלקי BA. אם נעשה כפל בהצלבה, מה נקבל? BA כפול BA, זה BA בריבוע. ו-25 כפול 9, כן? זה כפול זה, 25 כפול 9, זה 225. נוציא שורש מכל אגף, אז BA שווה שורש של 225, זה 15. BA שווה 15. אנחנו באלף 3, שימו לב, זה סעיפים שתלויים אחד בשני. א3 מצא את BF. בואו נחזור למה שכתבתי קודם. נחזור למה שמצאנו קודם. אז יש לנו את BA שזה 15. בואו נחזיר את זה. בואו נמחק, נרשום 15. גם פה וגם פה. 15, 15. מה רוצים שנמצא את BF? BF זה FB. אני יכול לקחת את זה, הנה את הצירוף הזה. אתם רואים כמה זה נוח לעשות את הדבר הזה? כותבים את היחס בין הצלעות, אחר כך משבצים מספרים, אחר כך ממשיכים בשאלה. אני אקח את זה. 9 חלקי 15 שווה 16 חלקי FB. כל אחד שיפתור את זה, אבל צריך להיות ברור לנו שמפה אפשר למצוא. אפשר לעשות כפל בהצלבה, זה יוצא 9 FB. מי שזה קצת קשה לו עם האותיות FB יכול להחליף את זה ל-X, פה X. 9 FB שווה ל-16 כפול 15. רגע, קיבלנו 240, FB שווה 240 חלקי 9, זה 26 ושני שליש, 26 ושני שליש, אז FB, אני ארשום את זה פה, 26 ושני שליש. אנחנו בסעיף ב', וסעיף ב' הולך ככה, הוכח משולש AEC, AEC, אז EC אנחנו נאלצים להעביר, אין לנו פה את EC, נאלצים להעביר אותו, הנה כבר העברתי אותו, AEC, דומה למשולש BEF, BEF, BEF. אוקיי, אז אמרנו שברוב המקרים אנחנו בעצם עושים משפט חפיפה זווית זווית, מחפשים שתי זוויות במשולש אחד שוות לשתי זוויות במשולש שני. אז כבר אני רואה במשולש BEF יש לנו שתי זוויות, אלפא ואלפא, מכירים את המשולש ושוקיים שהיה לנו קודם, BEF, אלפא ואלפא. אני אלך למשולש השני ואני אחפש בו גם שתי זוויות, אלפא ואלפא. אנחנו במשולש AEC. AEC. עכשיו תראו, כתוצאה מזה שהוספנו פה מטר EC, במצב כזה שמוסיפים מטר למעגל, מתווספות לנו זוויות היקפיות. שימו לב, אני מסתכל על זווית ABE. תסתכלו על זווית ABE. ABE. אני אסמן אותה עוד פעם. ABE. A, B, E, זו.
היא זווית היקפית, היא זווית היקפית שנשענת על המתאר AE, נשענת על המתאר AE. הגודל שלה זה אלפא. בואו נחפש עוד זווית, עוד זווית היקפית שנשענת על המתאר AE. תעמדו פה על הקצוות, על A ועל E, ותעבירו קו, שימו לב, הנה A, C, E, C. אתם רואים מה קורה? הזווית הזו, נקרא לה C1, היא זווית היקפית. וגם היא נשענת על AE. זוויות היקפיות הנשענות על אותו מתאר או על אותה קשת שוות ביניהם. אז גם זהו אלפא, כי היא שווה לזו. בסדר? היא שווה לזו, כי שתיהן נשענות על המתאר AE. זוויות היקפיות שנשענות על אותו מתאר. דברים כאלה אתם אפילו יכולים לנסות לראות בדיעבד. תראו, אמורים לנו תראה שהמשולשים דומים. המשולשים אמורים להיות דומים. זאת אומרת שצריכות להיות להם זוויות שוות. אז אני יודע שזווית A1, אתם רואים, זווית A1, היא צריכה להיות גם היא שווה לאלפא, לזווית האחרת של משולש BF, כי הזוויות שלהם צריכות להיות שוות. אז עוד פעם, גם פה, תסתכלו, הנה יש לי את זווית CAE, זו, קראתי לה A1, אני צריך אותם. היא נשענת על המתאר EC. בואו נעמוד על E ועל C, ונראה איזה זווית היקפית גם נשענת על המתאר הזה. אז הנה אני אעבור, והנה, שימו לב, זווית B2 או זווית EBC היא זווית היקפית שגם היא נשענת על המתאר EC. ולכן זווית A1 שווה לזווית B2 שווה אלפא. זו שווה אלפא. אז גם זו שווה אלפא. לסיכום, מה אנחנו רואים? משולש AEC, יש לו זווית אלפא, הנה זו, ויש לו עוד זווית אלפא, הנה זו. משולש BEF, יש לו זווית אלפא, זו הזווית F, ויש לו זווית אלפא B2. המשולשים דומים על סמך משפט זווית זווית. בסדר, אבל שימו לב, BEF, כבר שמנו לב שהוא משולש ושוקיים, כי יש לו שתי זוויות שוות, אבל עכשיו גיליתי שגם משולש AEC הוא משולש ושוקיים. למה? יש לו שתי זוויות, אלפא, זווית C1 שווה אלפא, זווית A1 שווה אלפא. אם במשולש שתי זוויות שוות, אז המשולש ושוקיים, AE שווה ל-EC, אז גם EC9, כמו AE, שוקיים שוות. אז הוכחנו שהמשולשים האלה דומים, בסדר? מה אמרנו? ברגע שמראים שמשולשים דומים, לא רצים לסעיף ב' או ג', אלא כותבים את הצלעות המתאימות. בואו נלך מפה, AE מתאימה ל-BE. וזה שווה ל-EC חלקי EC חלקי EF. והשלישית זה זו. AC, כן, מדלגים AC ו-BF. כותבים את הצלעות המתאימות. השלב הבא, נרשום מספרים. בואו נראה, AE, יש לנו, כן, AE זה 9, זו. 9 חלקי BE. BE יש, כן, זה 16. יופי, יש לנו כבר את היחס בין הצלעות. EC זה 9. זה. זוכרים? ראינו שלם 3 זה שווה שוקיים, אז זה 9. חלקי EF. EF זה 16, יופי. שווה AC, AC יש, AC אין לנו. AC אין לנו. חלקי BF. איפה זה? BF. BF זה מצאנו את זה קודם. זה 22 ושני שליש. 22 ושני שליש. 26 זה היה ושני שליש. אז בעצם אני יכול לקחת את החלק הזה ולפתור. כן? 9 חלקי 16 שווה AC חלקי 26 ושני שליש. כל אחד שיפתור איך שהוא רוצה, אבל בשביל למצוא את AC אפשר לכפול ב-26 ושני שליש. אז AC שווה 26 ושני שליש כפול זה, כפול זה. 26 ושני שליש כפול 9 חלקי 16 זה יוצא 15. אנחנו מצאנו את AC, בואו נראה מה רצו מאיתנו, את AC מצאנו, זה 15. מה רצו? חפש, מצא את האורך של CF, את CF, הם רוצים את זה. אבל אני כבר רואה במשולש הזה ACF, אתם רואים את המשולש ACF? יש לו זוויות שוות, זווית F וזווית A1, כבר ראינו את זה קודם, זוויות שוות. אם ככה, הוא משולש ושוקיים. משולש ושוקיים זאת אומרת ש-AC שווה ל-CF. כי המשולש ACF הוא שווה שוקיים, יש לו שתי זוויות שוות. אם AC שווה ל-CF, או במילים אחרות, CF שווה ל-AC, אנחנו קודם מצאנו את AC, וזה שווה 15, זה אומר שגם CF שווה 15 סנטימטר.